אני רוצה לדבר קצת על הנושא על דרך האמת והחיים <שישוע> כמו שישוע אומר, אני, הדרך האמת והחיים <שישוע> ואני רוצה להתחיל uh, מפסוק, uh, מפסוק אחד מיוחנן ארבע <שישוע> עשרה uh, פרק ארבע עשרה פסוק חמש 14 глава 5 הסטיך ויאמר אליו תומה אדוני לא ידענו אנה אתה הולך ואייכה נדע את הדרך פמאס אתם בטח מכירים את המצב הזה שלדוגמה אתם רוצים לעזוב לחופשה לעזוב את הילדים בבית סוף סוף לנוח מהם אתם אורזים תיקים ומשאירים להם פתק вы, наверное, все знакомы с такой ситуацией, когда вы хотите поехать в отпуск, наконец-то отдохнуть, и оставляете детей дома, и вы им оставляете такой список, что они должны делать. <рِ הבית, мали, например, в например холодильнике есть еда есть продукты приготовьте еду покормите собаку берите в доме есть такой настоящий список чтобы родители были уверены что дети выживут эти полторы недели пока они будут в отпуске Оше, כשאתם, äh, אז אתם משאירים למי שהולך להחליף אתכם גם איזה כמה הוראות, מה לעשות בזמן שאתם לא פה? (אומר <אז> בערבית ומתרגם:) אז ככה בערך זה מה שאנחנו רואים ביוחנן שהוא מראה לנו באיזה ארבע חמש פרקים בין, 13, בין פרק שלוש עשרה ל-16 הוא בעצם מראה מגילה שישוע משאיר И также мы видим в Евангелии от Иоанна в 13-16 главах, что Иешуа дает нам как бы список, что нам нужно делать. Иешуа уже готовится оставить своих учеников и идти на крест. И он их готовит.

והתלמידים גם מרגישים את זה, מרגישים איזה מתח באוויר ולמרות כל המתח הזה הוא מציג סוג של תמונה לאן הוא הולך ומה שהכי חשוב הוא מראה להם שיש לו תוכנית שהוא לא בא, עשה משהו, עזב אותם וזהו, אלא הוא מכין דרך קדימה. אז מפסוקים 1-3 אל ייבהל לבבכם האמינו באלוהים וגם בי האמינו בבית אבי מדורות רבים ואם לא כן הייתי אומר לכם הנני הולך להכין לכם מקום Это по 14.1.3 стих. Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в меня веруйте. В доме отца Моего обители много. И если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить вам место. И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были там, где я. תוכנית והוא גם מבטיח שהוא יחזור בפסוק ארבע הוא ממשיך וידעתם אנה אני הולך ואת הדרך ידעתם הוא אומר חבריה כאילו אתם גם יודעים את הדרך לאן אני הולך תלמידיו בילו איתו המון המון שנים הם מכירים אותו הם יודעים את האופי שלו הם מבינים מיהו הבן אדם אני ופנימאיית אז נזנה את אבו חרקטר נזנה את קטון והם מרגישים שעוד שנייה הם יוצאים לדרך בצורה עצמאית אני ופנימאיית שאתו סקורה אני דלשני בודות פרדלז'צ ופוט סאמי בזניבו ולכן הם גם רצו להיות בטוחים שהם יודעים מה הם עושים בזמן הזה כשהם עצמאים אני חצי быть уверены, что они знают, что они должны делать, когда они будут идти одни. И они хотят знать, что это за путь, который Господь сказал, что вы знаете его. им тяжело понять, что происходит, потому что события развиваются очень быстро. Они не они מרגישים איזה מתח עולה ומרגישים זהו זה השנייה האחרונה שיש לנו בכלל להבין על מה מדובר מה אנחנו צריכים לעשות זה שהמורה פשוט שולח אותנו זורק אותנו לים איך שאומרים אני פריבוקל אקספקוי נג'זניק כתורי בלאו אני נהיה חודית שסאמי פסוק חמש ויאמר אליו תומא אדוני לא ידענו אנה אתה הולך ואייה נדע את הדרך Фома сказала ему, Господи, не знаем, куда идешь, и как можем знать путь. Он спросил вопрос, который все хотели задать. Я уверен, что мы часто чувствуем себя так же, как Фома, потому что мы верующие уже много лет. Но мы все еще задаемся вопросом, для чего же мы здесь, что мы должны делать. И Ишуа ожидал, что его спросят этот вопрос. И Фома все еще не видит полной картины. И он все еще не понимает, что это за список, который Иешуа ему оставляет. ישוע ויאמר אליו ישוע אנוכי הדרך והאמת והחיים ישוע, ему, путь, и истина, и ישוע אומר שהוא הדרך ישוע он, והוא מתחיל את הפרק במילים האמינו באלוהים והאמינו וגם בי האמינו <אז> במילים אחרות הוא המודל לאיך שהדרך שלנו צריכה להיראות другими словами он это та модель как выглядеть ויגלדית נשפוט הוא מכריז על זה שהוא הדרך און אביבלייט את אשתו און פוט ואז הוא ממשיך במילים לא יבוא איש אלא אב בלתי על ידיי אז בטח פגשתם uh, בעולם המאמינים uh, את הסוג האנשים האלה שאומרים Uh, אני, אני מכבד את, מה, את הדעה שלך, אני לא רוצה להלביש עליך את הדעה שלי. Uh, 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 כל אחד יש לו את הדרך שלו, ובסופו של דבר יש כמה דרכים להגיע לגן עדן. Uh, משום אב צדיק, כאילו משום בן אדם צדיק להיכנס למלכות ובסופו של דבר כולנו נגיע לאותו מקום. ובעצם זו אמירה שגויה). כי יש רק שביל אחד). יש רק דלת אחת. אומר בערבית: זה הדלת לאב לאלוהים לגן העדן. את דברי גוספדו, אי אפצרסטו אני ביוסנן. והוא מדגיש את זה גם. ישועה אוצ'נצ'ודקה את ועלינו לסנן כל דעה או אמונה בזה שיש משהו אחר. אימא דלזני את ורגעת פסקי идеи, что есть какой-то еще другой путь какая-то теология другая или теория что можно по-другому прийти к богу нету другого пути в седьмом стихе если бы вы знали меня то знали бы я отца моего и отныне знаете его и видели его אוקיי, okay. חשוב מאוד לדעת, להבין את החיבור הזה, שאי אפשר לדעת את הדרך, אם אנחנו לא יודעים אותו, אוקיי? (אומר בערבית: נוז'נה פנימה את המתוס ויאז שאתה מינימוז'ן זנת פוטי, יש יבוא). הוא הדרך. און את אם אנחנו לא מכירים אותו, אנחנו לא יודעים לאן ללכת. זה המצפן שלנו. את אז למה הכוונה? לדעת אותו. זנת שאת זנת יבוא). זה להכיר את האופי שלו, זה להכיר הוא, מה, מה לעשות זה קשר אינטימי כמו בעל ואישה הבעל יודע מה אישה אוהבת, האישה יודעת מה הבעל אוהב ומעניין לראות שהוא מתחיל את הפרק גם בהאמינו באלוהים וגם בי האמינו Интересно, что он здесь говорит. Веруйте в Бога и в меня веруйте. Он начинает с веры. وэмона, эмона, махера, и вера, другими словами, это уверенность. Если я верю в кого-то, то я э, могу положиться на него. Если мы посмотрим на пример. Например,

בעצם כשאני בוטח אני מחכה לציפייה אבל כשאני מאמין זה כאילו אני מאמין באלוהים הכל יכול שהוא יכול לעשות הכל ואני כבר מתנהג כאילו הוא עשה את זה אפילו עוד לפני שהוא עשה את זה Веду себя так, как будто он уже сделал, даже до того, как он это сделал. Это разница в том, чтобы полагаться на кого-то и верить в кого-то. И тут есть идея, которая говорит Иешуа, что нужно его знать. Давайте мы перепрыгнем сейчас на Матвея 7. פסוק 21. ואחד לא כל האומר לי אדוני אדוני יבוא במלכות השמיים כי מה עושה רצון אבי שבשמיים אז הנה השאלה שלי מהו רצון של האלוהים ואתם מכירים עוד סוג של אנשים

ואם בודקים את זה בכלל מול הכתובים זה לא מסתדר. נו, יסלימי פרבילים את הסלובובוז'ים או את הפשי ניסח פדאי את הסלובובוז'ים. ועוד מה שמעניין שכל פעם שיש להם דעה חדשה זה כאילו האלוהים שאף פעם לא משתנה משנה דעתו כל פעם כשלבן אדם הזה יש שינוי במצב הרוח או בכל מוטיבציה. Бог, который никогда не изменяется, он вдруг изменяет свое мнение в соответствии с их настроением и с их пониманием. Это тоже неправильно. А так как же мы можем узнать, в чем воля Божья? <coughs> и можно просто ответить на этот вопрос, мы должны знать его.

Многие скажут мне в тот день, Господи, Господи, не Твоего ли имени мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили. Это не те дела наши, которые приводят нас к отцу. Это хорошо делать добрые дела, как написано в Ефесянам 2.10. כי פועל פועל אלוהים אנחנו נבראים במשיח ישוע למעשים טובים אשר הכין האלוהים מקדם למען נתהלך בעם אנחנו נבראנו לעשות דברים טובים והעשייה היא טובה אבל האמת נמצאת מי הוא זה ביחסים שלנו איתו אז אנחנו מסתכלים בפסוק 23 באותו מתמטי И мы продолжаем читать из Матфея, 23 стих, и тогда объявлю им, я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. Это значит, что когда мы делаем какие-то дела во имя Его, это не означает, אם אני ראיתי מישהו בטלוויזיה שהוא עושה ניסים או דברים כאלה ואני כזה אה גם אני יכול כי אני ראיתי זה לא זה לא מה שעושה את זה איפה ההיכרות האישית שלנו עם אלוהים כדי לעשות את זה אנחנו לא יודעים מהי הדרך Но у нас должно быть личное отношение с Богом, чтобы делать это. И все начинается с веры. Сначала мы верим в Него. И через веру мы можем полагаться на Него, надеяться на Него. И тогда мы знаем Его. И наша модель должна прийти из понимания, кто Он.

И, все время то, что Иешуа находился в теле человека, и как он жил, для нас это модель, которую мы должны подражать. Он как будто написал инструкцию, как когда мы покупаем какую-то технику, например, холодильник, и там есть инструкция, как пользоваться. Так жизнь Иешуа для нас это инструкция, как мы должны жить. מההתחלה עד מתחילת התנ״ך ועד סוף הברית החדשה זה בעצם איך להיות ישוע אבל בנקודות קטנות כל הסיפורים שאנחנו רואים מתחילת התורה ועד סוף הברית החדשה זה נקודות קטנות איך ישוע נראה мы читаем חיקויים. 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 חיק להידמות לו בכל סיטואציה ואין דבר כזה שהאמת שלי האמת שלכם זה זאת האמת או не вот, תיאולוגיה ש... שנכתבה שנים לפני על ידי קהילות זה или, גם לא האמת написали, не, например, ואם האמת שלנו היא לא תואמת לאמת שלו Если наша истина не соответствует его истине, то это не истина. Только Ишуа это путь истинной жизни. И еще одна связь в Иоанна, как он начинает эту книгу, в первой главе Он провозглашает сильную вещь.

ונכון לא משנה כמה אנחנו נשתדל וננסה לחקות אותו אנחנו ניפול או במצבים קשים נתחיל להתבלבל זה עדיף לי לעשות, זה יותר קל לי לעשות Мы будем думать, может поступить так, а вот так поступить проще. Мы начинаем да, слишком много думать. Мы должны доверять нашему Творцу. Он написал нам руководство к использованию. Он нам показал, как нужно себя вести. Потому что Он лучше знает, как нужно. И все это потому, что Он путь истинной жизни.

המודל הזה מודל לחיקוי איך להיות אנשים יותר טובים איך להידמות אליך תן לנו את הכוח והאומץ למרות כל מה שהולך בעולם למרות מה שהולך בחיים שלנו כל הכאוס הבלגן שאנחנו רצים מצד לצד ומחליטים Несмотря на тот хаос и балаган, который есть в нашей жизни, что мы бегаем из стороны в сторону и пытаемся понять, куда нам двигаться, но ты должен это решать. Спасибо, Господь, что ты милостивый что ты нас любишь и ты направляешь нас, чтобы мы шли путем истины. Если бы ты не был Господом добрым и верным, ты бы сказал, что есть больше, чем один путь. Но ты говоришь, что единственный путь, как мы можем быть с тобой, это через Иешуа. Спасибо за тебе за все большим и шоу. Амин. Амин.